את אתגר למי יש יותר סיכוי. יש לנו כאן פתקים של אוריאן ותואר, וכל אחת, אני אשאל כאן שאלות, וכל אחת תצטרך לבחור מי הכי מתאימה לשאלה. אז בואו נתחיל. הראשונה היא, מי יותר פחדנית? תגיד תואר. לדעתי אוריאן. אני תואר. ואני אוריאן. אז אני בחרתי את תואר, כי לפעמים אני יותר פוחדת מג'וקים, לפעמים אני פוחדת מכל, אבל לא לפעמים אני מגדלת. ונעבור לשאלה הבאה. תואר. סטנה בחרתי תואר. אני בחרתי תואר בגלל שאני לומדת בבית ספר בכיתה. אז אני תמיד יותר מצחיקה ילדים, אפילו המורות אומרות שאני מצחיקה, ואני מקווה שאני אמשיך להיות מצחיקה. והיא, מי יותר אוהבת בעלי חיים? תואר. אוריאן. אני בחרתי בי, כי בינתיים היה לי אפשר לענות את השאלה הזאתי. ואני גם בחרתי בעצמי, כי אני ממש אוהבת בעלי חיים. אני הולכת לגן חיות ואני מלטפת כמעט בחיה שאפשר לטפל. ולמה את בחרת את עצמך? אני בחרתי כי אני מאוד אוהבת בעלי חיים, לא משנה איזה בעל חיים, כלב, חתול, ארנב, לא משנה, אני אוהבת אותו. אפילו נחש. למי היה יותר בעלי חיים? אני בחרתי תואר. אני בחרתי בעצמי גם בגלל שהיה לי לפחות 15 ואני ממש אוהבת כלבים. כלבים אני הכי אוהבת בעולם, אין עוד חיה שאני אוהבת, אני אוהבת אותם, אבל כלב זה החיה המועדפת אצלי, הראשונה ברשימה. ולמה את בחרת את עצמי? כי אני חושבת שלך היה יותר ובגלל שיש לך, היה לך כלבה נקבה, אז היו לך כלבים, אז היה לך יותר טוב. השאלה הבאה היא מי יותר נחמדה? פעם אני בחרתי באוריאן, כי אני יודעת שהיא יותר נחמדה בבית ספר. היא לא עושה שטויות, היא מנסה להידחק, לא להתקרב יותר מדי לעניינים של המכות, הקללות, העלמות. היא מעדיפה לא להיכנס לתוך זה. והשאלה הבאה שלנו היא יותר אדיבה. לתואר. אני בחרתי את עצמי בגלל שלפעמים כשילדים מבקשים עזרה, אני ממש אוהבת לעזור לילדים אחרים, במיוחד ואני בחרתי באוריאן כי אני מאוד עוזרת לילדים, גם בחשבון, גם באנגלית, גם בכל מקצוע שמבקשים ממני, אני עוזרת. אוהבת לעשות שופינג. אני בחרתי בתואר בגלל... ואני בחרתי באוריאן. אני בחרתי בעצמי בגלל שמביאים לי מלא כסף, ואני הולכת לקניון, ואני ממש קונה לי מקומות מכאן, ואני הולכת לחנות הזאתי, ואני לוקחת ממנה את זה. ולמה את בחרת בך? אני בחרתי בגלל שתמיד שמביאים לי כסף אני מבקשת אותו כי אני לא יכולה לחסוך. גם אני לא. פעם היה לי 500 שקל בכניסה. אז אני בחרתי את עצמי כי כל פעם שמביאים לי כסף אני הולכת לבזבז אותו. וגם כשאני הולכת לקניון, אם אני רוצה משהו אני ישר קונה אותו. לא מחכה ולא אומרת בבקשה, לא באמת. מי יותר אוהבת